יכולה לאכול אותך לאכול. נצלם אותך פה. מה את אומרת? מה יצא ממנו? יצא? יהיה איש טוב? הכי טוב. הורים שלו טובים. כל אחד יצא כמו השורש שלו. נרדם עוד פעם. עוד פעם נרדם? כן? כן. טוב לא אצלך. הוא עוד לא החליט אם הוא מתעורר או... מה רע לו?